נדמה לי שהם הלכו לרבי מגור, סיפר שהם רוצים להתחתן, אז הוא שאל ככה את הסבא, מה אפשר לספר עליה? היא ניצולת שואה, לא מעצור. אם היא ניצולת שואה, הם אנשים קדושים. אין בעיה להתחתן. אנחנו נמצאים עכשיו ביד ושם, ביום העמוס והקשה ביותר לצילומים, יום השואה. לצד כל העומס, בזמן שהשיח כנראה ידבר בעיקר על הנספים וכבודם, אנחנו הפעם רוצים דווקא לדבר על החיים, על אלה שניצלו בשואה. אנחנו היום נפגוש כאן את חנוך גנן, שאימא שלו ניצלה בזכות חסידת אומות עולם, אירנה. אבל היא לא הוכרה בקלות כחסידת אומות עולם, אחרי מאבק של המשפחה, אל מול יד ושם, החליטו רק בשנות ה-80 לטוע כאן עץ לזכרה של אירנה כחסידת אומות עולם. אירנה הצילה בסך הכל את אימא של חנוך. אבל בזכות אימא של חנוך, כבר יש משפחה מפוארת שגדלה וצמחה כאן בארץ ישראל. אנחנו יחד היום עם חנוך נתלווה לעץ שהם שתלו לזכרה של אירנה, סיפור על ניצחון הרוח ונצח עם ישראל, והאמונה בטוב ליבו של האדם. אני תמיד חושב עוד כמה שנים נשאר לנו כדי להגיד ברשות המשפחות, ברשות ניצולי השואה. כנראה שלא הרבה, אבל צריך לנצל את הזמנים האלה שהם עוד איתנו ולדלות כל פיסת מידע. האוהל הזה שאנחנו נמצאים בו עכשיו למעשה מנציח את כל מחנות, שמות מחנות ההשמדה שהיו וגאיות ההריגה. ומתחת לבמה הקטנה הזאת יש 6 קדים מלאים באפר נספי השואה הקדושים שהביאו ממחנה ההשמדה מהר האפר הגדול שיש באושוויץ בירקנאו, מי שמכיר, מי שהיה. אמא שלך הייתה ניצולת שואה? אמא שלי ילידת וילנה, עברה את השואה, ניצלה על ידי אישה נוצריה שהחביאה אותה משהו כמו 7 שנים. עלתה לבד בעליית הנוער, גם ההורים שלה ניצלו. הייתה בת יחידה, נפטרה לפני 2 שנים. הם שמרו על קשר ביניהם כל הזמן. היא ואותה אחת שהצילה אותה. בוודאי. גם בעלה, סטפן, קראו לה אירנה זדרנובסקה, אני חושב שחשוב להזכיר את השם. ממש. לכל איש השם. לכל איש השם. והגרמנים, הנאצים, הרגו גם את בעלה, סטפן, שעזר לפרטיזנים, ולא היה להם ילדים. אז כל מה שהיה לה, היותה אירנה, הייתה המשפחה שלה בארץ. ההורים של אמא שלי ואמא שלי. והיא הוקרה כחסידת אומות העולם. וביד ושם יש עניין שכל חסיד אומות עולם, חוץ מזה שמקבל איזשהו מדליה, נוטים עץ על שמו. ובאמת בשנת 82 ניטע העץ. אז אנחנו תופסים אותך בדרך לעץ שנתתם. אז אני אומר, זה לא אני נתתי, זה אמא שלי וההורים שלה נטעו ב-82. ומאז אנחנו, כל שנה אימא שלי התארכה להגיע לעץ הזה. זה הכרת הטוב כזאת שאתם מרגישים. כן, הכרת הטוב למעשה... אנחנו יכולים לבוא איתך לאותו עץ? קודם כל אתם מוזמנים, זה יותר מלכבוד הוא לי, אבל מה שכן, זה יותר מהכרת הכבוד. חשבנו על הדרך הנכונה ביותר להנציח את אימא שלי. כי בכל זאת... אימא שלך שנפטרה? שנפטרה לפני 2 שנים, נפטרה בגיל 86. אימא שלי, היא לא עברה מחנות, היא לא ראתה סבל. מה שכן, היא הוסתרה כל המלחמה, כי ילדה נוצריה. על ידי אותה אחת שעכשיו אנחנו הולכים לעץ. בדיוק. חשבנו שזה סיפור קצת אחר מהסיפורים השואתיים היותר מזוויעים. זה סיפור של אופטימיות. זה סיפור שמאמין בטוב של האדם. שמאמין בטוב של האדם, נכון? במוסר הפנימי שלו. פעם דיברנו על זה, שתמיד שאלו איפה היה אלוהים בזמן השואה. כן. והיא תמיד אמרה איפה היו בני האדם. איפה היו בני האדם בזמן השואה, נכון? חשבנו שזה סיפור טוב, והוא יכול לעניין את הדורות הבאים. והפקנו סרט, סרט שלם באורך מלא, סרט נפלא לדעתי, שווה לצפייה. את הסוף של הסרט הוצאו לה בכמה מקומות, אפילו מצאנו את הבית שבו היא נולדה. שלם עומד על טילו. מי נולדה? אמא שלי. האמא. ובסופו של דבר, סיימנו את הסרט, שכל הקצאצאים של אמא שלי, מגיעים לעץ של אירנה, ותולים שם עלה, צורת דגל כחול לבן עם השם שלו.
פעם זה לא היה הדבר הזה. כששתלו את העץ, אמא שלי אמרה, מי יכיר את הזה, איך נגיע, איך נזכור? היום אתה יהיה לך כוח לזכור, כי העץ הראשון מצד שמאל של אירנה. זאת אומרת, כל מי שמגיע לפה חייב לעבור על יד העץ הזה ולקרוא את השם. גם לעץ צריך שיהיה מזל. תחשוב, מ-82 עד עכשיו זה כמעט כמה? 40 שנה. זה הגודל שהוא תפס ב-40 שנה. אירנה זדרזובסקה, ילידת פולין. אז נסענו עם אמא שלי ואבא שלי לחפש, בין השאר, לא כל כך את הבית שלה, אלא לחפש באמת מה היא ציפתה לעשות עם הרכוש שלה, אם יש איזה ציון בשוויץ. הלכנו לעירייה בציריך לחפש את זה. ואמא שלי גם זכרה שבשלב מסוים של המלחמה, החביאו אותה במנזר. היא לא ידעה איפה, היא לא ידעה בדיוק שנים. היה לה איזושהי גלויה עם תמונה. והסתובבנו די הרבה זמן, לחפש שבועיים, את מה שתואם לחפש את הגלויה. המקום, ומצאנו. יש לי את זה מתואר. דומה לגלויה. בול. גם צילמתי את ה... יש לי איזה פריים כזה שאני מצלם את המנזר, ואת הגלויה ככה בפריים, זה בוודאות אותו אחד, ויותר מעניין, אחרי זה טיילנו קצת, אמא שלי זכה את זה בתור ילדה טראומטית, הייתה צריכה לנקות שם את הצלמים וזה, ומה זה חשוך וזה, פתאום נכנסה, היא כבר אישה גדולה, היא רואה שזה מקום כזה קטן, לא כזה מפחיד, ואחת הנזירות שטיפלה בה, הצעירה מבין השתיים, עוד הייתה שם. והם נפגשו והם דיברו. במקרה, כאילו היה... כביכול במקרה. כן, כביכול במקרה. זה הסרט שנקרא בין עולמות, כי בעצם הסרט הארוך יותר, זה הניסויים של אבא שלי ואמא שלי, זה לא רק סיפור ההצלה של אמא שלי. הם שניהם באים מרקעים לגמרי לגמרי אחרים. ניצולת שואה מבית אתאיסטי, עם פלמחניק ישראלי, מלח הארץ, משפחה חסידית. נדמה לי שהם הלכו לרבי מגור, הדוד, ואמר, סיפר שהם רוצים להתחתן. אז הוא שאל ככה את הסבא, אם האישה מוכנה, הקלה תהיה מוכנה לשמור שבת? אז הוא אמר, כן, בשביל הבעל תהיה מוכנה לשמור שבת. מה אפשר לספר עליה? היא ניצולת שואה, לא מעצור. אם היא ניצולת שואה, הם אנשים קדושים, אין בעיה להתחתן. שלום לצאצאי היקרים שהגיעו למקום המיוחד הזה. אנחנו נמצאים ביד ושם, המקום שבו זוכרים את שנות השואה והמוות שעברו על עמנו לפני כ-75-80 שנה. אבא שלי מדבר, האחיינית שלי מדברת, אבא שלי מוכיר את הטוב, מעלה את זכרה של אמא שלי. ובסופו של דבר, זה אין פה כנראה... זה אבא שלי, יהודי בן 92. אנחנו מודים לירדה, לה ולבני נחר אחרים ששמרו על צלם אנוש, גם כאשר היו רבים שאיבדו אותו. לנילי ז"ל היה חשוב להנציח את הכרת התודה לירדה, ואנחנו כאן מקיימים את התודה לרצונה. כל הצאצאים יושבים פה, מקשיבים למה שאבא שלי אומר, למה שהאחיינית שלי אומר, ואז כל אחד מקבל את ה... לוקח את העלה שלו, ותולע על אחד הענפים את השם. כל אחד, התינוקות, הגדולים, הקטנים, והוא הולך אחורה, ופתאום רואים שמהגויה, אירנה זדרנובסקה, שלא עשה את זה במניעים כל כך, אתה יודע, בהתחלה... הייתה חברה של הסבתא, אמרה, בוא אני אעזור לך, אישה בלי הרבה משכל למעשה. אומרת, הסבתא שלי שהייתה אריסטוקרטית, שנולדה רק בת אחת בסוף, והצילה ילדה אחת. ואמרה, אותה ילדה אחת, שבט שלם שהיא זכתה בו, בעצם זה הכל בזכותה. זה קצת כמו העץ, כאילו, הגזע שמוליד ממנו ענפים, ותתי ענפים ותתי ענפים. נכון, נכון. אז אתה עושה את זה למעשה גם כמחויבות לאירנה שבמובן מסוים בזכותה אתה בחיים. נכון, אבל זה גם הצבא של... אבל בשנתיים האחרונות אולי אתה מרגיש אפילו עוד יותר חובה, לא? כי זה צבא של אמא שלי. לבוא ולטפל בעץ הזה. לבוא ולפקוד מדי פעם את העץ הזה. בכל פעם שאנחנו ביד בשם בהזדמנויות שונות, תמיד אנחנו ככה סוטים מהזה ובאים לפקוד, כי העץ הזה הוא לא סתם עץ. בעצם הוא מסמל... עץ זה דבר של פריחה, זה דבר של לבלוב. אני חושב שזה החיבור שלנו. יותר מזה, אתה יודע, אנחנו עכשיו באמת מתרגשים מסיפור של אירנה, שבזכותה יש ילדים, נכדים, נינים פה בארץ, לא יהודיה כלל, ואם אנחנו לוקחים צעד אחד אחורה, אנחנו נמצאים למעשה בתוך יער שלם של אירנה, של עוד הרבה והרבה... אירנות. אירנות, שמי יודע כמה מיליונים יש בזכות כל העצים האלה שפה. לגמרי, לגמרי. אז אני חושב שהיה רוע בשואה,
והרוע הזה הוא מונצח, ולא צריך הרבה לדבר עליו. הרוע קיים, אבל צריך למצוא גם את הטוב. דינור, הסופר דינור, ניצול השואה, קצטניק, כתב שהשואה הייתה פלנטה אחרת, ושהאנשים שבה היו מפלצות, חיות אדם. אחרי שהוא עיד במשפט, קצטניק אמר, טעיתי. שיש... להגיד שהם היו חיות אדם, זה, ולהגיד... זה קומפלמנט. זה, לא, הוא אומר הפוך. זה להגיד, אני לא חיה, הוא לא חיה, לכן אנחנו לעולם לא יכולים להיות כאלה. כן. להכיר בזה שהם היו בני אדם כמו כולם... והתנהגו ברוח. והגיעו למקום כזה, זה הסכנה לאן האנושות יכולה להגיע. ורק אם נזכור שהם היו בני אדם, נדע... נזכור כמה עבודת מידות תמידית אנחנו צריכים על עצמנו כדי לא להגיע למקומות כאלה. כדי להגיד שהם היו מפלצות, זה להגיד אני לעולם לא יכול להיות כזה ולכן אני יכול להירגע. לא, אתה לא יכול להירגע. טוב. זו עבודה תמידית. לוקח פאוזה, מגיע כמה דקות עם עצמי, חושב שנה, יש לי הרבה יותר על מה לחשוב, ומאחל טוב לעם ישראל. מגיע לנו. אז נשחרר אותך לזמן הפרטי שלך פה. תודה רבה.